ערב טוב. היום יש תחושה קשה לנוכח האובדן. היום זה לא רק גולני שלי. היום זה גולני של כולנו. גולני של עם שלם. גולני ממשיכים גם עכשיו להילחם בנחישות. בזכות הנחישות הזאתי של גולני וכלל הלוחמים של צה"ל, אנחנו נביא להשגת מטרות המלחמה. היום הובאו למנוחות חלק מלוחמי צה"ל אשר נפלו אתמול במהלך הקרבות במעוז הטרור סג'אעיה. אתמול אחר הצהריים כוח של לוחמי גולני נכנס למבנה בו ניהלו חילופי אש עם מחבלים. כוחות החטיבה בסיוע יחידת החילוץ 669 של חיל האוויר הסתערו על המבנה על מנת לחלץ אותם תחת אש כבדה. במהלך האירוע חיל האוויר ליווה את הלוחמים בשטח באמצעות למעלה מ-20 כלי טיס, ביניהם מסוקי סער לפינוי, מטוסי קרב ומסוקי קרב. היו שם עשרות תקיפות של חיל האוויר במהלך האירוע. בראש הכוחות הלוחמים בקרקע לחמו המפקדים, ובהם אלוף משנה יצחק בן בסט, מפקד גדוד 13 בחטיבת גולני, סגן אלוף תומר גרינברג, שנפלו בקרב. נפילת המפקדים הבכירים בחטיבת גולני היא עדות כואבת לרוח הלחימה של מפקדנו. תמיד בחזית הלחימה, תמיד ראשונים להסתער, תמיד ראשונים כשנדרש לחלץ את לוחמנו. ליבנו עם המשפחות של כל חללי צה"ל בשעתם הקשה ביותר. אנחנו נמצאים בשלב בו פועלים ברצועה הרבה מאוד כוחות במגע עם האויב. ככל שאנחנו פועלים רחב באופן שבו אנחנו פועלים ברצועה, יש יותר התקלויות ולצערי יש גם יותר נפגעים. ההתקלויות האלה מביאות להרבה מאוד מחבלים הרוגים בקרב החמאס, ומביאות גם לקנייה רבה של מחבלים רבים, ואנחנו רואים את זה כל יום בג'באליה, בסג'אעיה וגם במרחב ח'אן יונס. חשוב להבהיר לנוכח השיח שעולה בציבור, אין שינוי במדיניות האש. לכל אוגדה, לכל חטיבה, לכל לוחם שנכנס לפעילות לפני כל כניסה של כוח למרחב, חיל האוויר תוקף בכל מקום, בסג'אעיה, במרחב ח'אן יונס, בג'באליה, תמיד יש מעטפת אש חזקה. כך עשינו וכך נמשיך לעשות. מעטפת האש מופעלת לפני כל כניסה של כוח קרקעי. כך גם בלחימה בסג'אעיה. בימים האחרונים, מטוסי קרב ומסוקי קרב תקפו מטרות רבות, ביניהם מנהרות התקפיות, עמדות נגד טנקים, ומבנים צבאיים אשר שימשו את מחבלי ארגון הטרור כנגד כוחותינו. הלחימה הקרקעית בשילוב חיל האוויר מאפשרת לנו לפרק את תשתיות הטרור באופן יסודי שאליו אנחנו נדרשים כדי לעמוד במשימה שלנו, שהיא לאפשר לתושבים את הביטחון לחזור ולשוב הביתה, שהם יודעים שאין טרור מהצד השני של הגבול. הנחישות הזאת בלחימה היא גם זו שתביא לתנאים להשבת החטופים. בצפון, כוחות צה"ל באוויר וביבשה תקפו לאורך היום מספר מטרות של חיזבאללה בלבנון. בנוסף, הכוחות תקפו חוליות מחבלים לאורך הגבול במספר מוקדים. מתחילת המלחמה תקפנו למעלה מ-110 חוליות מחבלים. המוכנות של צה"ל גבוהה מאוד בצפון ותמשיך להיות גבוהה. הרמטכ"ל הדליק הערב נר שביעי של חנוכה עם לוחמי צה"ל שנפצעו בקרבות ומטופלים במרכז הרפואי שיבא תל השומר. אנחנו שולחים מכאן איחולי החלמה מהירה ובריאות שלמה לכלל הפצועים. זה היה ערב מרגש מאוד שבו הפצועים הפיחו רוח קרב ברמטכ"ל ודיברו על הנחישות לשוב ולהילחם בשדה הקרב שלהם וחיזקו את הלוחמים שנלחמים עכשיו בשדה הקרב. אנחנו נמשיך ללוות את הפצועים שלנו. סיפורי הגבורה שלהם הם נקודת אור אשר מציגה את הרוח של הלוחמים שלנו. בלתי ניתנת לשבירה. מעט מן האור שלהם מרחיק הרבה מן החושך. כעת תענה על שאלות. לאחר מכן תעביר היום נציגת דובר צה"ל לתקשורת הבינלאומית, רב סרן קרן אג'יוף, הצהרה בשפה האנגלית לתקשורת הבינלאומית.